כמו שסונם אמר לי, כל העבודות האלה של הגילוף הן עבודות מעשי יד, לא מכונה ולא שום דבר, וגם הצביעה של כל זה עבודות. בבוטן יש בתי ספר ששם לומדים את אומנות הגילוף ואומנות הצביעה. לדבריו, כל הבתים בבוטן, כל הגילופים וכל הציורים מבוצעים ביד, ואנשים מתגאים בציורים ובעבודות הגילוף בבית שלהם.